לגלי מלמטה תוציאו לי. במסעדה של מוטי ותהילה קרויזר בשכונת מאה שערים בירושלים, יום חמישי הוא יום מיוחד. ממש אין לך זמן אליי. אז זה אחד מהבעיות, כשאתה עובד עם אשתך, אתה לא יכול לחוס עליה בעבודה. כבר מהיום החנות עוברת למתכונת מאכלי שבת. בשרים, דגים, קוגל, סלטים ועוד. אבל במרכז ניצב המאכל שלשמו התכנסנו, הגלה, או הרגל הקרושה בעברית צחה. רגל קרושה אפשר לעשות ככה. מרגליים של עוף, רגליים של בהמה, או מגידים. הוא מאכל מאוד תקטבים, או אוהבים את זה מאוד או לא אוהבים את זה בכלל. אני אוהבת. מוטי מבין שנגענו בנקודה רגישה קצת ומנסה להרגיע. אם תסתכל, תקריב את המצלמה, אתם רואים, יש פה, זה מה שאתם רואים פה, זה למעשה המרק, זה המים. יש פה הרבה שום שנותן לו את, את הטעם ואת הבלינים. אני יכול לגמור את כל זה בשנייה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כדי לשכנע אותנו שמדובר בתבשיל משובח, מוטי מגייס גם את אשתו תהילה. סימפוניה של טעמים, שום, ופלפל שחור, ופפריקה, וטעים. העם היהודי שרד במשך הדורות גזרות רבות. לא בטוח שגם הפעם נעמוד בזה. בעלי מסעדות, בעלי מעדניות פונים אלינו לאתר דטילישס ואומרים לנו, תקשיבו, המאכל הכל כך אהוב, הסמל של האוכל האירופאי, הרגל הקרושה, אנחנו במצוקה איתו. משרד הבריאות, השירותים הווטרינריים, אוסרים בעצם על בתי המטבחיים ועל המשחטות לשווק רגליים. תעשיית הרגל הקרושה הפכה לשם דבר בעולם מסעדות האוכל היהודי. יש לי אנשים שבאים מבני ברק, מיוחד לקנות את זה, רק את זה. יש לי פה 70 דברים שאני עושה, והם באים לקנות רק את זה, כי זה מיוחד טעים. החשש כעת שבעקבות ההגבלות על שיווק חומר הגלם, המוצר ייעלם. גלם הוא עיקרון מורכב מרגל של בקר. מכין אותו כבר 15-20 שנה, כל הזמן אותו מוצר, המוצר הכי משובח לרגל קרושה. כל הדברים אחרים זה קצת חיקוי. וגם שמוליק התחיל להרגיש את ההגבלות. כבר יש את הגישושים, לא בטוח שתוכל לקבל, לא בטוח שיהיה לנו. מתחילים ללחוץ, ללחץ. אנחנו מתחילים לראות שהולך להיות מאבק לא קטן, להציג את המוצר הנכון. שנת 2021 הייתה שנה מאוד מאוד קשה גם ככה. יש מצב ביטחוני מורכב, את המאבק מול איראן, הקורונה שמכה בנו ללא רחם, ועכשיו באמת מגיעה הגזרה הזאת שהיא באמת גזרה של חלקנו היא ממש בלתי אפשרית. גם בבני ברק חוששים מהגזרה החדשה. הגיע הזמן לזעם ברחובות, הגיע הזמן לצאת להפגנות. אפשר לקבל הרבה מאוד גזרות, אבל דברים כאלה, אתה לא יכול לפגוע בבטן הרכה של האנשים. זה פשוט לא ייתכן. הגיע הזמן פשוט לצאת ולהפגין נגד הגזרה הזאת. המאבק על הגלה המקורי צפוי להימשך ואיתו גם החששות. על החיים ועל המוות. לעוד סולידריות, גם אני טעמתי את המעדה. בוא נביא לו מהר כוס שנייה שהוא לא יתעלף לנו. כעת, נותר רק להתפלל, חדש שמנו כקסם.